טיפ. מהם העקרונות החשובים לשיפור היכולת הספורטיבית? כדי להיכנס לכושר בצורה נכונה, נתחיל ללמד את הגוף להתמיד בעומסים, הרגלים שלו לאורך זמן, ואחרי 2-3 אימונים נעלה את המאמץ. יש כמה עקרונות חשובים שכדאי לדעת להקפיד. עיקרון ראשון, עומס יסף. מעלים את עומס גירוי על הגוף באופן קבוע, במטרה שהגוף יסתגל למאמץ החדש, וכך גם יהיה שיפור בכל המערכת בגוף. ללא עומס יתר לא יהיה שיפור ביכולת הגופנית. כלומר, אם לדוגמה נלך באותו מסלול, באותו הקצב במשך שנה, לא יהיה שיפור אלא רק בהתחלה. כדי להתקדם ברמת הכושר, צריך להוסיף עומס, להקטין בחזרות ולהגדיל בהפסקות. בכל 2-3 אימונים מוסיפים העלאת עומס, כל פעם קצת, הוספה קבועה למשך כל הזמן. בריצה לדוגמה, נוסיף מהירות, זמן, עומס, שיפוע. יש לציין שקיימות גם סכנות בעליות העומס המהירות וגבוהות מדי. למשל, אם ביצעתי אימון רגיל של 20 דקות ב-10 דקות, הסיכון להיפצע עולה. באימונים איטיים גם יכולים להשתמש בעיקרון זה עומס יסף, ובכל התחומים בספורט ישנה אפשרות לעומס יסף. אם לא מקפידים על העיקרון הזה באימונים, אין שיפור ביכולת הספורטיבית. עיקרון שני שחשוב בספורט הוא פיצוי יסף. כמו שבין החזרות ישנה הפסקה, כך גם בין אימון לאימון מוכרחה להיות הפסקה. לפעמים נדרשת הפסקה של כמה ימים, או גם אימון התאוששות, זאת יכולה להיות הפסקה. כמובן תלוי באיזה מאמץ ומה היה סגנון האימון לפניכן. כמו כן, הפסקות ארוכות מדי, זה כמו שלא עשית כלום עד עכשיו. עומס יסף בשילוב עם לפיצוי יסף שווה התקדמות מוצלחת. עיקרון שלישי זה התמדה. חייבים לבצע פעילות במשך כל החיים רצוי באותם זמנים, בלי הפסקות. כדאי לקבוע ביומן שעות וימים קבועים לאימון ולהתייחס לזה כמו פגישה חשובה. עיקרון רביעי, הדרגתיות. חשוב להקפיד על עיקרון עומס יסף למניעת מסכנת פציעות. נתחיל אימון בעומס נמוך מאוד ומעט לעת נעלה אותו. עיקרון חמישי, גיוון. כדי להתקדם או להשתפר מומלץ לגוון בשיטות אימון, תרגילים, מספר חזרות, סוגי הכיוונים ועוד. לגרום לגירוי שרירים. עיקרון שישי, הנסיגה. ככל שרמת האימון במאמץ גבוה יותר, יש ירידה בשיפור. כאשר מבצעים אימוני יתר, מתאמנים בעומסים פיזיים ומנטליים גדולים מדי, ולא שומרים על העקרונות, האימון מקבלים אנטי לספורט. אלו שישה עקרונות שמומלץ להיצמד אליהם כדי לשפר את היכולת הספורטיבית. והעיקרון השביעי, שהוא הכי קריטי, זה להחליט מה המטרה שאתם רוצים להשיג מהפעילות הגופנית. אם יש אירוע בעוד חודשיים וחשוב להיכנס לחליפה או סמלה כדי לקבל מחמאות באותו הערב, או שהמטרה היא להיות בריא יותר לאורך כל החיים.